נעים קארז, יבואני רכבי יוקרה בספורט, אולם תצוגה בחוף חומה ומגדל 5 תל אביב, BMW M850, קרבון אדישן, הדגם הכי יוקרתי, רכב יד ראשונה, 2020, 40 אלף קילומטר בלבד, שמור מאוד, מטופל רק בחברה, מגיע ברמת אבזור הכי גבוהה שיש. ‫530 כוחות סוס. ‫גם השילוב הפנימי הכי יפה. ‫פנים בז'. ‫בקרו אותנו באתר, ‫באולם תצוגה, ‫והכי חשוב, בואו לקנות.